פורמייקה, מי לא מכיר את החומר ששלט באופנה בשנות ה-70 וה-80? כיום חלק גדול מסוחרי הדירות נאלצים לחיות איתו בעל כורחם. אנחנו פה בכדי שתדעו, יש פתרון. בקלות אפשר להפוך את רהיטי הפורמייקה שלכם לרהיטים מעוצבים וחדישים. את השינוי נבצע על ארונית הפורמייקה הזו. גם אם יש לכם בבית ארון גדול או כיסא ושולחן מפורמייקה, הצעדים יהיו זהים. נמצאים איתי אופיר ומרגריטה שיעזרו לבצע את המהפך. במידה ומדובר במשטח חלק, רצוי לשייף אותו בעדינות עם נייר ליטוש דק, כדי לחספס את השטח ולאפשר לצבע אחיזה טובה יותר. בשלב הראשון צריך לנקות את הפורמייקה מלכלוך ושומנים בעזרת מים וסבון או כל חומר ניקוי ביתי אחר. בשלב הבא אנחנו צריכים פחית עם יסוד רב שימושי על בסיס מים ורולר קצות שיער. היסוד הרב שימושי משמש כחומר מקשר בין הפורמייקה לבין הצבע העליון, כדי שהצבע לא יתקלף. לאחר שסיימנו לעבור על כל המשטח, צריך להמתין כשעה שיתייבש, ואז אפשר לעבור לצבע מטל פנטזי. כמו בצביעת רהיטי עץ, גם בצביעת פורמייקה אנחנו יכולים לבחור בין פוליור על בסיס מים לקבלת גימור במראה משי, או מטל פנטזי לקבלת גימור מטלי. אנחנו החלטנו על כחול בסדרת מטל פנטזי שיעניק לארונית מראה שיקי במיוחד. זהו, ארונית הפורמייקה... סליחה, הארונית מוכנה. בעזרת שתי שכבות של צבע, האורחים שלכם לא ישימו לב שמדובר בפורמייקה ישנה.